בחיי? תיאטרוניסט ביפעת. שחקן. במן. חומוס שלהם. נותנת חוץ חודשי. איפה אני אמור לחיות? בגבת, אני מרגישה בבית. מה קורה, בך? נוגה, דברי איתי, אני במשבר. בן אדם הזיה. דרמטורג! תקצרי לי את זה. ילדה טובה. מה קורה, דינקה? פלרטטן בדם! הולך לפגוש את עירית. שהיא גם מעצבת תפאורה, גם מעצבת תלבשות וגם ספרנית. הייתה איתי בדיאלוגים. יואו! הוא היה איזה מונולוגים! מחשב שעות במקלט. בקרר של בית טרשל אני מרגיש בבית. טקסט! זיון טקסט! לא זוכר כלום! מחכה מחוץ למקלט לנוגה, קבעתי איתה פה. עדיין מחכה לה. והיא במישהו לרוץ איתו. גדול! יואו, גדול. בדיחה של תיאטרוניסטים. תמיד, בזמן חזרות, אני הולכת ומצלמת אנשים ישנים. לשירותים! סליחה, אני בשיעור, הגעתי בקולנועית שלי. ואני בשיעור, נעצה. שפיץ בהדקת תאורה. דיקציה! פרויקציה! אוף, נתקעתי ככה. למה לא בחרתי פיזיקה? הפקות תיאטרון של מחזור נ"ג. אני אהיה שם, ואתם? הלוואה שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה, תנאים מצוינים למשכנתה נוחה עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, את הבוס על הראש, 2 מכוניות וילדות 3, ועד הבית, משמר השכונה, לריב עם השכנים ולטפל בגינה. לא צריך להחזיק מניות, לקנות חיים זה לא אומר לחיות, ללמוד להתפשר ולעגל פינות, המון מציאות אבל אין חלומות. לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה כולם רוצים לדעת מה אנחנו חושבים.